אחד מחבלי הארץ היפים שיש לנו בארץ ישראל הוא בנימין. חבל הארץ הזה איבד 40 מבניו במלחמה הארורה הזאת, והראשונים שמתייצבים להגן על האזרחים, והם נחוצים כל כך, הם הרבש"צים. ראינו הרבה סיפורי גבורה, ובאנו לפה כדי להוקיר את ההקרבה, את ההשקעה, את המוכנות שלהם להקריב ולנסה למסור את נפשם כדי להגן על שלומם וביטחונם של האזרחים. אני חושב שהם ראויים להרבה יותר מזה, אבל זה המינימום שאנחנו יכולים לעשות. מרגש מאוד להיות כאן באירוע של הרבש"צים, של בנימין, מסורי נפש, מסירות נפש, בכלל תחום הרבש"צים, כיתות הכוננות עבר, מהפכה. בשנה וחצי האחרונה, כשהייתי במשרד, נכנסתי במשרד, היו 70 כיתות כוננות. היום יותר מ-900 כיתות כוננות, וזה נטו ביטחון למדינת ישראל. בכל התקופה הזו, בשנה האחרונה, אנחנו רואים אנשים מדהימים, המון אנשים. בתוך החושך הזה יש אנשים גיבורים. חלק מהאנשים הגיבורים האלה זה הרבש"צים שנמצאים ביישובים, ביהודה ושומרון ובכל מקום בארץ, ובעצם היוו את חומת המגן ששמרה על אזרחי ישראל, ששמרה עלינו, שהאסון הגדול לא יתרחב אלינו. וזה צריך להגיד תודה גם להם, גם למועצה אזורית בנימין, לישראל גנץ וכל הצוות הנפלא שלו, שבחרו לעשות ערב של הכרת הטוב. זו מידה אלוקית, להכיר טובה, להתגאות באנשים שלנו, זו המורשת האמיתית. אוהבים אתכם, גאים בכם, שמחים בערב הזה. אני רוצה לברך את מועצת בנימין בערב הזה, שמקיימים הצדעה לרבש"צים, שעושים עבודה נהדרת, חשובה, ביטחונית. היום ביטחון האזרחים הוא קריטי, הוא חשוב. יהודה ושומרון זה אזור שאנחנו מבינים כמה הוא חומת מגן של מדינת ישראל, בטח אחרי 7 באוקטובר. לכן אני באופן אישי מצדיעה לרבש"צים של בנימין, מכירה את רובם גם באופן אישית, באמת ישר כוח, ושבעזרת השם נזכה כמו היום לראות את כל החטופים והחטופות שלנו בבית, להתבשר בשורות טובות, ושהקדוש ברוך הוא, צריך לומר, בעזרת השם גם יאתר את חיילנו באתרת ניצחון. שיהיה בהצלחה. אני חושבת שמגיע כל הכבוד למועצה האזורית בנימין, שהחליטה להקדיש אירוע שלם לכבוד הרבש"צים. במלחמה הזו הרבש"צים הם פיבוט מאוד מרכזי. הביטחון של היישובים מונח באופן אדיר על הכתפיים שלהם. הם עושים עבודת קודש הרבה יותר מאשר בכל השנים האחרונות. אפשר לומר שהמערכת האזורית בנויה עליהם במידה רבה ועצומה. אנשים שלא עוצמים עין, אנשים שנושאים באחריות עצומה לזה שמקדישים אירוע לכבודם. שפו למי שהחליט על זה. ראש מועצת בנימין, ידידי הטוב ישראל גנץ, עושה עבודת קודש, בעיקר בימים אלה, בימים של המלחמה, בימים הקשים האלה, ואני רוצה להודות לו שקיים את האירוע הזה, ובאמת בחר, האירוע מתקיים מדי שנה, אבל השנה הזו, לכבד, להוקיר, להעריך את הרבש"צים. ראוי מאוד, כל הכבוד.